היי דומים, פה בפאקס, ובכלל שלום רק סרטון חדש, ואני מקווה שאתם רואים אותי, והיום אנחנו בבדבורס, אני אחזור לכם במשחק הראשון, כן, אנחנו במשחק הראשון כאן, מקווה שאתם רואים אותי, נורא מקווה, וכן, אני במשחק הראשון, ויאללה בוא נשחק, מתחילים, אגב, בקרוב עומד להיות שרת דיסקורד לערוץ, אז תצפו, כן, הולך להיות שרת דיסקורד. אוקיי, יאללה, מתחילים. וכן, החלפתי סקין, זה יהיה הסקין הקבוע לערוץ, הסקינים הקודמים היו סתם סקינים, זה יהיה הסקין הקבוע של הערוץ, וכן. אז הנה, מתחיל המשחק. יופי. אוקיי, יאללה. מתחילים. היום באתי לדבר איתכם בעצם על הערוץ ולמה נגיד לא רואים את הסאבים שלי. טוב, אז יש איזו סיבה וזה בכוונה. בעצם זה בכוונה בגלל לא יודע, אני לא רוצה שתראו את זה, לא יודע. פשוט לא רוצה שתראו את זה. אני פשוט לא רוצה, ורק שתראו הערוץ. בקרוב עומד להיות סרטון שאלות ותשובות, אז אתם יכולים לשאול שאלות בתגובות, כן. ואני אעשה סרטון שאלות ותשובות. אוקיי, בוא נלך, נראה לי נקנה. מה זה הבא כזה? מה? אז כן חברים, כמו שראיתם קרס לי האינטרנט, בגלל זה עכשיו עומד להיות משחק חדש, כן, תהנו מהסרטון. אז כן חברים, כמו שהבנתם, קרס לי המיינקראפט. לא המיינקראפט, קרס איי-פיקסל רק לי והאינטרנט, בגלל אינטרנט. עכשיו אנחנו במשחק חדש דנדש. וכן, יאללה בוא נתחיל. למה אני... אוקיי, יאללה. יאללה חבר'ה, מתחילים. אני גריי, אוקיי. יאללה, וואו, זו מפה שיש קצת כאלה. טוב. מה זה המפה הזאת? תקשיבו, יש פה מפות מוזרות. זה היה... קודם ניסיתי להקליט, אבל זה לא הקליט את המיקרופון. אוי! אז כן חברים, כמו שאתם רואים, אני במשחק חדש כאן בבדבורס, כי קרס לי האינטרנט קודם, ולא יכולתי להמשיך במשחק, אתם מבינים? עכשיו אני אמשיך. אוקיי, לא, יש לנו מספיק, אני נקנה ככה, ורק שתדעו, כמו שאמרתי, אני גרוע ב-PvP. אני מנסה להקליט את הסרטון הזה כבר איזה 60 פעם, אני מיואש. קניתי רק פעם אחת עץ. ואני אקנה טולס תכף. רגע, אני אלך לקחת עוד גול. נקנה ככה. ככה, הופה, אוקיי. יאללה, עכשיו נקנה לי קצת טולס. כאן. צריך יותר מזה. לא קניתי פיקקס. נכון. לא, פיקקס יותר חשוב מאקס בבדבורס. טוב, עכשיו אני יכול לקנות פיקקס. כן. אני יכול עכשיו, ונראה לי נצא לתקוף איזה מישהו, אתם אומרים? נראה לי כן, יאללה. יש לנו את הרד. אומייגאד, שהוא לא מוכן, אז בואו נתקוף אותו. יאללה. אוקיי, אז חברים, אני אדבר איתכם רגע על נושא בערוץ.
אני אמשיך לדבר על זה שלא רואים את הסאבים. אני לא אבטל את זה, כי אני לא אוהב להיות כזה שמביא שוויץ בסאבים שלו. אני עושה סרטונים. אוקיי, בוא נתקוף אותו רגע. אוקיי. וואי, אני גרוע. טוב, לפחות הרסתי לו את המיטה. אני גרוע, אתם רואים? אני חר ב-PvP. איך אני מספין קליק. בבקשה. 30 איירון. טוב, אני אשפר רק את הפיקקס ואת החרב. רגע, כל הבלוקים שלי נקנה עוד. אין בלוקים כאן? נו. אוקיי. מספיק. צריך. אוי, לא. ירד. איך יש 24 לבבות? גם לי יש? איך זה ב-PvP? בלתי. הוא חזר לבייס שלו, אנחנו עכשיו נלך לתקוף אותו שוב. מלמעלה. אולי אני אקנה פיירבול. איך? אוי, סליחה. מה? אוקיי. נורא מצטער שראיתם אותי עכשיו ככה, אני נורא מצטער, כן, אני אצטרך להוריד תוכנת הקלטה, אני נורא מצטער שאני צריך עכשיו להסתבך ככה עם זה. אל תכעסו עליי בתקופות, אני מקווה שראיתם בסדר. מקסימום אני אחתוך את החלק הזה. בטח לא ראיתם אותו, יכול להיות שלא ראיתם אותו, יכול להיות שכן. אוקיי, נקנה... אני חייב לקנות חייב יותר טובה. נו, גולד אחד. אני מקווה שהוא לא... למה? כתב... למה תקפתי אותו עם הפיקקס? טוב, אז חבר'ה, אם נהנתם, אל תשכחו לשים סאב, אל תשכחו לשים לייק. בואו ננסה להגיע ל10 לייקים, ועד אז, פה היה אוברפאקס. תישארו דובים, ויאללה, ביי.